אי אפשר להפסיק. אם גם אתם רוצים להיות שותפים איתנו במתן החסד ובהפצת התורה והיהדות של הארגון, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שילחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל? פתח תקווה, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל המנחמים שנמצאים כאן, הצופים בבית, הקהל הקדוש הרחב שהגיע לנחם את האבלים שברשותם השיעור, שכל השיעור הזה לעילוי נשמתו של הקדוש שלום סופר, השם ינקום דמו, שנרצח ונהרג על קידוש השם, כמו שאומרת התורה, על הרוגי מלכות, מי הם הרוגי מלכות. וכאן היום בערב, בדרשה קצרה פה בבית האבלים, נשתדל לגעת לא רק נקודה אחת, אלא ארבע נקודות מתוך התורה, והם הסיבה למוות כזה, לרצח נתעב כזה, ומה השכר ומי זוכה להיות בדרגה הזו. נלמד ככה ביחד, נשתדל לגעת בכל נקודה ונקודה, גם כדי לחזק את עצמנו, את הצופים בבית שוודאי שואלים שאלות, גם את המשפחה שאבלה וכואבת, אנחנו לא מאחלים את זה לאף אחד, והלוואי שזה היה ויהיה ההרוג האחרון בישראל. וגם נדבר על הנושא השני בשיעור, על ההרוג עצמו, על הנרצח עצמו, על האיש עצמו, על המעלה הגדולה ביותר מכל המעלות הטובות שהיו בו, ועל דוגמאות מהתורה, כמה גדולי ישראל הייתה בהם את המעלה הזו, שמי שלא הייתה בו את המעלה הזו בעצם לא היה גדול ולא נהיה גדול, כי אי אפשר להיות גדול בלי המעלה הזו. ניגע גם בנקודה של במה עלינו להתחזק ביותר בתקופה כזו, שאסונות בישראל פשוט נופלים עלינו, כמו שנאמר בחוץ, שבה הצרות הם באים בצרורות, אז אנחנו כבר בצרורות כאלה של אסונות, שראשונה עוד לא מספיקה לצאת, כבר השנייה והחדשה כבר נכנסת, זו כבר מגיעה האחרת שלפני שנייה הייתה כבר נשתכחה. וגם לדבר על הנושא הרביעי בשיעור הזה, על איך ניצלים מחבלו של משיח, ואיך בעצם הופכים להיות אנשים קדושים וטהורים לקדוש ברוך הוא, שזה בעצם סיבת ביאתנו לעולם, כמו שאומר קו הישר, לא ברא הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ, אלא בשביל שנתענג בהם, נהנה בהם, נתקשט בהם, ונברך עליהם כמה ברוכים וטעימים ונעימים הם. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא לנו הכל בתוך האדמה. הכל בבריאת העולם. למה? כדי שתתלבש עם כותנה שבאה מהאדמה, שתשים נעליים מאור שהקדוש ברוך הוא ברא אותה, שביום שהוא ברא את האדמה. כדי שיהיה לנו כתיפה וכותנה וכל מיני צמר שבאה מהאדמה, שנשב על שולחן שהעץ בא מהאדמה, ויהיה לנו מטבח בבית שבאה מהאדמה, ונקשט את נשותינו עם זהב שבאו מהאדמה, וניסע על הרכב עם הנפט והגז שבאו מהאדמה,
ונהנה מהפירות והירקות והטעמים והצבעים בכל עונה ועונה שבאו מהאדמה, וככה מכל דבר שהקדוש ברוך הוא בא באדמה, שם באדמה, זה כדי שנתקשט ונהנה. אז גם אנחנו דבר מחומר, גם אנחנו צריכים לקשט את עצמנו, ובעצם גם היום פה שמדברים על הנפטר, הוא קישט את עצמו מחומר, הוא לקח את החומר שלו וקישט את עצמו. ועל כל זה בעזרת השם נשתדל בשיעור הזה לדבר על ארבעת הנושאים האלה אחד אחרי השני, שזה קשור בזה בעזרת השם. אז לגבי סיבת המוות, שכרה ומי זוכה לה, כותב השומר אמונים, הרב אהרון רטה, כותב, אם יהודי מצטער על ידי נוכרי, אפילו מצטער, אפילו במילה שאמר לו, או בנגיעה שנגע בו, או סתר לו, או קילל וביאש אותו, ברגע שיצטער אותו יהודי, יצטער, והנוכרי הזה צייר את היהודי, היהודי יצטער על ידי הנוכרי, אומר רבי אהרון רטה הקדוש, אומר, מתכפרים לו כל עוונותיו, ביתר סט וביתר עוז ובלי שיעור. גוי פגע בך, רק פגע בך, נפגעת מגוי? אומר, השומר אמונים הקדוש, אומר, מספיק שנפגעת מגוי. גוי פגע בך, אתה נקי מכל העבירות. אומר, וידע שלעולם, אם אותו גוי פגע באדם, עד כדי כך שעקב וצייר אותו, וחס ושלום הרגו, נחשבו כהרוג מלכות. מי הם הרוגי מלכות? שבגלל יהדותם ואהבתם לתורתם, נרצחו על דתם. זה הרוג מלכות. איך זוכים להיות הרוג מלכות? שגוי הורג יהודי. זה נקרא הרוג מלכות. כך הוא כותב בשפה שלו. כל שכן, אם חס ושלום בר ישראל, נהרג על ידי נוכרי. אגם שאותו יהודי, תראו מה הוא כותב, אותו יהודי חס ושלום, הוא אפילו רשע. אפילו שאותו יהודי חלילה, הוא אדם רשע גמור, מתכפרים לו כל עוונותיו, על אחת וכמה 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 וכמה, שאין אותו יהודי רשע. ודאי שמתכפרים עוונותיו, והופך להיות הרוג מלכות ממש. זאת אומרת, אם חס ושלום, חס ושלום, היה רשע אחד שבא גוי ורצח אותו, אותו רשע מתכפרים עוונותיו, ואין לו שום עוונות ונכנס נקי לגן עדן. אבל אם היה לא רשע גמור, אלא היה כגון, כדוגמה, הנרצח, מי שפה כולנו בגללו נמצאים כאן, שלום סופר, אז על אחת כמה וכמה אחד כזה שיש לו הרבה זכויות, והרבה תורה, והרבה אהבת הזולת, והרבה חסד, אז על אחת כמה וכמה זוכהו לדרגה הגבוהה של הרוג מלכות. ומצינו ששניים זוכים לכך. אחד שהוא רשע גמור שאין סיכוי שינקו אותו, ויש לו זכות אבות. או יש לו איזה זכות ביד שהוא מחזיק שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לעונשו. אומר הקדוש ברוך הוא, איך אפשר לתאר אותו על ידי נוכרי שפגע בו. ומצינו שני, שמי הוא השני? שיש לו זכויות רבות. עד כדי כך שנדמהו למי שאמר וביקש, מהמגיד, משרים, מי היה? מרן, הבית יוסף, רבי יוסף קארו, היה מתחנן ומבקש מהקודשה בריחו, מי ייתן ומותי יהיה תחת נוכרי. מי שכתב את ההלכה, שכולנו משתמשים ביום יום, כולנו פועלים על פי היום יום, כולנו עובדים את הקדוש ברוך הוא דרך הספר הזה, שולחן ערוך, למרן הבית יוסף, כשהתפילין מרובעות ולא עגולות, שחורות ולא ירוקות, הכל כתוב שם. זה הקדוש הזה שהיה מדבר עם מלאך השם, המגיד משרים, זה מבקש מהקדוש ברוך הוא, ביום שאני נפטר, שיהיה פטירתי, שתהיה מותי, תחת ידיו של נוכרי. כי מי שמת על ידי נוכרי, הוא מת ללא אבון, ללא חס ושלום, שום זכר לפשע. ומי ביקש את זה? קודש הקודשים, המרן רבי יוסף קארו. אז מי זוכה בעצם להרג על ידי גוי? או רשע גמור שיש לו זכות אבות או זכות בעצמו, שהקדוש ברוך הוא רוצה לנקותו מאה? או אדם שנקי מאה? מאה נקי, ויש לו זכויות כאלה גדולות שהופך להיות הרוג מלכות. זה אומר הקודש קודשים הרב אהרון רטה, ואומר, וככה הוא כותב, וככה במדרש כתוב, וזה זה המילים של המדרש, ותראה אחי אהובי, שהמעלה הגדולה והנפלאה,
שמשיג על האדם על ידי הכאה הריגה מגוי, אגם שהוא חייב, נתעלה אותו אדם במעלה גדונה, הגדולה, עד שהן דינו קיים וכניסתו לגן עדן באותו רגע, חיש באותו רגע. זאת אומרת, לכל אדם בעולם הזה, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אין בן אדם בעולם שתגידו לי, אף פעם לא טעה ולא חטא. לא קיים דבר כזה, זה אולי איזה חרטטן, מגלומן, שהוא אף פעם לא חטא וטעה. אבל אדם שמודע לעצמו, לפחות כנה עם עצמו, יודע שאין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. כולנו טועים, מועדים, בני אדם אנחנו, יהודים אנחנו. על שם יהודה שהודה, על שחטא, התוודה, עזב וריחם עליו השם ועל כל עם ישראל קרא בשמו. אנחנו עם שעושים טעויות, מודים, חוטים, נופלים, קמים, אבל לפחות מודים, מודעים, לכך שאנחנו בני אדם שטועים. אומר פה וידע, שהרי על כל טעות יש ענישה, יש דין, ויש אחד שאין עליו דין, אפילו צדיק יש עליו דין. אמור להתנקות, ומי לא מתנקה? הרוג מלכות. מי שנהרג על שם כך אותו יהודי. לכן אמר, חסום פיך מלדבר ולבך מלערר. אוי למי שמערר, אוי למי ששואל, אוי למי שלא מקבל, אוי למי שלא מבין למה אדם כזה קדוש כמו שלום סופר לא איתנו כאן היום. אוי למי ששואל, אוי למי שמערר, אוי למי שפותח את הפה ומערר. למה? כי אם לא אדם כזה קדוש הולך ככה לגן עדן, למקום הכי גבוה, אז מי ילך? אם לא הקדוש הזה, מי ילך? אם לא אדם כזה, ברמה כזו, במעלה כזו, עם נתינה כזו, עם לב כזה, אם לא הוא, מי כן? אבל למה הוא? למה רבי עקיבא כן? למה רבי חנינא בן תרדיון כן? למה הם כן? הם קדושים היו, גם זה היה קדוש. חסום אומר, פיך מלדבר, ולבך מלערר. אחרי השיעור הזה אל תערר. עכשיו הבנת למה הוא. כי הוא נבחר כמו הקדושים, הרוג מלכות הוא. וככה כותב הילקוט שימוני בפרשת האזינו. וחיפר אדמתו, מניין אתה אומר שהריגתן של ישראל ביד הגויים כפרה היא להם? נתנו את נבחת עבדיך, שפכו דמם כמים. סיים בשר חסידך, שמי שנהרג על ידם על ידי הגויים ימח שמם, על ידי אותם אלה שרוצחים תועבים ימח שמם, נכון שימח שמם ויאבד זכרם, אבל הם באים לנקות אותנו ממה? להעלות אותנו למקומות הגבוהים ביותר, שהם בעצם מראים דבר אחד לכל העולם, שדם ישראל זה דם יקר, לכן שופכים אותו ורוטפים אותו בעולם. ואומר הקדוש ברוך הוא, הוא לא סתם עוד אדם, הוא חסיד בגדר חסיד. לכן נדע אומר, שגוי מתענה ביהודי ומענה אותו ופוגע בו, ונפגע אותו יהודי כפרת אבונות מלאה לו, ואם נגזרה עליו גזרה, שאותו נוכרי מכה בו והורג אותו, הורג אותו ממש. אומרת התורה, דדע לך שמאהובי השם הוא, שזיכהו לעלות אליו ישירות בלי דין ובלי חשבון, אלא על ידי צדק גדול להכניסו תחת כיסו, תחת כיסא הכבוד, להיות רגל רביעית לו. זה חסד גדול. עם מי עושה השם חסד גדול? עם מי שהקדוש ברוך הוא אומר, זה יש לו זכות שאין לאחרים. וזה בעצם מה שביקש מרן הבית יוסף רבי יוסף קארו, ולא נענה. לכן בגמרא פסחים, דף נון עמוד א' כתוב, הרוגי מלכות, אין אדם יכול לעמוד במחיצתם בגן העדן. אפילו בגן העדן, גדי, שבזכותך לפחות, אני פה היום, בכלל אני... כמה המעלה של הרוג מלכות גדולה היא? עד כדי כך שכל התורה ניתנה להם וכל התורה מהם, שכולנו משתפכים במעלתם של הרוגי מלכות. וככה עתיד לבוא, וככה אומר המהרש"א על הגמרא הזאת, הרוגי מלכות אין אדם יכול לעמוד במחיצתם בגן עדן, שוודאי שבתחיית המתים בביאת המשיח, קמים הם ושייכים הם למלכותו יתברך. על הכל וכולם אולי יש ספק, אין אנחנו יודעים חשבונות של מעלה, אבל מי שנהרג על ידי גוי אין ספק, הרוג מלכות הוא. בוודאי שרבי עקיבא וכל הרוגי המלכות שהלכו על קידוש השם, ודאי הם שביום השם הגדול והנורא, הם יהיו כאן, הם יהיו צמודים לקדוש ברוך הוא, בימות הנצח, בעולם הבא שזה כאן, ימות משיח, תחיית המתים וכו'.
זה לגבי לסבר את האוזן לכל אחד ואחד שפה יודע או לא ידע מה הסיבה ומה המעלה של מה שקרה. לדבר הבא שעליו דיברתי והכנתי ככה את השיעור הזה, זה על האיש עצמו. שלום סופר היקר שכבר לא איתנו. הרבה מאוד רצו לבוא לספר לי, כולל השכן המתוק שקיבל את פניי, ולהגיד לי על מעלותיו של האיש. והרבה בימים האלה האחרונים דיברו איתי על מעלותיו של האיש. זכינו שגדי ישר פנה אליי, אמרתי לו, גדי, אתה מדבר איתי על שלום סופר, הבחור הזה, מקדומים עם הסופר? אז ישר אמר לי, כן, כן. אמרתי, אני זוכר בכולל שהתפללנו עליו, מיד אחרי הפיגוע, ואמרו לי שהכל בסדר, ברוך השם. אמר לי, כן, ככה וככה קרה, וזה מה שקרה. אמרתי לו, גדי, מה עושים? אמר לי, הרב, אני יש לי הכרת הטוב, בוא נעשה שיעור לייב לכל העולם, על המעלה של האיש הזה. וגדי זה גדי, כשמו, הוא מהשבט של ישראל, גד וכדומה, אוהב השם. אמר לי, יש לי הכרת הטוב, ואמרתי לו, מה הכרת הטוב? אמר לי, רבנו, אני אספר לך משהו קטן מהחיים, והיום בהקלטה שהוא שלח לי, אז הבן התוודה על אותו סיפור שסיפרת לי אתמול, לפני שבת, בחמישי זה היה, שישי. שישי. אמר לי הרב, אני, תראה, אני יש לי את המאפייה בקדומים. ויום אחד אני מגיע למאפייה, ואני יודע שיש פה הרבה מקדומים שנמצאים פה איתנו. ואני מגיע למאפייה, הרב, ו20,000 שקל סחורה הלכה לי. אמרתי לו, מה קרה? אמר לי, הרב, אתה יודע שאני אוהב את העבודה, שאני אוהב את התושבים, אני אוהב את הכל, אני מסור לעבודה שלי, אני עושה הכל באהבה, עם אחי לב. ופתאום אני רואה שנתקעתי, אין לי מה למחור עכשיו, למה? המקרר הלך לי. והכל התקלקל. אומר, התחלתי לפנות לאנשים, ישר אמרו לי, גדי, בלי הרבה, יש בחור, גדי סופר, שלום סופר פנה אליו. הוא אומר, זה פעם ראשונה שהתקשרתי אליו, כמה שמעתי עליו, כמה אני מכיר אותו, אף פעם לא פניתי אליו. פעם ראשונה, טלפון לשלום. שלום, שלום, דבר גדי. כן, גדי, מה אני יכול לעזור? ישר מה אני יכול לעזור? לא, מה נשמע, מה שלומך? מה אני יכול לעזור? זה לא מה איך אתה מרגיש לא מעניין, מה אני יכול לעזור לך? אמר, הלך לי המקרר. הלך לי המנוע, לא יודע, הלך לי, מה עושה? אומר לי, תקשיב, אני עכשיו החלפתי מקרר. עכשיו הבאתי מקרר חדש. יש לי את הקודם עם כל החלקים, מה אתה צריך? בוא תיקח עכשיו, לך תסדר את זה. הוא אומר, הגעתי, לקחתי לא מנוע אחד. 3 מנועים חדשים קיבלתי, תקן את המקרר שלי. שאלתי אותו, מה, כמה? אמר לי, שטויות, לך תעבוד. אמת, גדי? והוא אומר לי, הרב, זה סיפור אחד מיני מיליונים, על בן אדם אחד, פשוט ענב צנוע, שכולו שלום. והוא לא סופר שום דבר. הוא רק נותן. קהל קדוש. כולנו מכירים את קהלת זין א'. טוב שם משמן טוב. ויום המוות ביום היוולדו. אף אחד לא יזכור לך מה לקחת. אף אחד לא יזכור לך מה לעצמך כנסת. אף אחד בשבעה שלך, שלי, שלך, של כל אחד ואחד מאיתנו, לא יזכיר לך איזה חולצות או מותגים או נעליים או כיפה שמת על הגוף שלך. אף אחד גם לא יזכיר לך את הארוחות שאכלת, או את הרכב שעליו נהגת, או את הבית שאיזה גבר בזמן שילמת. אף אחד לא יזכיר לך, תאמין לי. הייתי בסוכות אבלים שנים על גבי שנים, 40 שנה, מתוכם 9 שנים דורש בהם. אני רוצה להגיד לך שאף פעם לא שמעתי על נפטר מה הוא לקח לעצמו, כנס לעצמו, השאיר לעצמו, איזה גדולה ואיזה בניינים הוא הגיע. אני יכול להגיד לך מדוגמה אישית, והנה אני מצולם פה, זכיתי, ואני אומר, זכיתי בזכות גדולה, להיות בסוכות אבלים והזכרות ושבעה של טייקונים, גדולי עולם. אנשים אולי, אני חושב אחד מ10 עשירים בארץ, שקברו בשנה האחרונה עם האחים חג'אג', הייתי בשבעה של אמא שלהם אילנה, בחודש בהרצליה פיתוח, ובמגדל שלהם, מגדלי 4 בתל אביב, בשנה שלה זכיתי להיות. ואני לא זוכר שמישהו שם הזכיר משהו שהיא עשתה לעצמה, אכלה, נשאה, שתתה, התלבשה. אתם יודעים מה כולם הזכירו? מה היא עשתה למען אחרים? אז לא משנה כמה יש לך וכמה אגרת ואספת. אם משהו אחד ייזכר לטובתך והוא יישאר שלך, זה מה נתת לאחר שעומד מולך. כי לא תזכר באיזה רכב נסעת, תאמין לי. אבל זה שנתת למישהו רכב שלא היה לו, את זה לא ישכחו לך. את מה שנתת לאחרים שהם מחלו,
אף אחד לא ישכח לך, למרות שאכלת במאות אלפי שקלים. ישבת במסעדות גורמי, אכלת במיליונים. אבל אם נתת 100 שקל למישהו, את זה לא ישכחו לך. ואת המיליונים שאכלת, מי יזכור לך? את הבגדים שלבשת, מי יזכיר לך? אבל את מה שלבשת וקנית לאחרים, לא ישכחו לך. לכן אומר המדרש, מה שכנסת לאחינו שלך. אבל את מה שכנסת לאחרים, נתת לאחרים, שלחו. לכן הרב קניאבסקי, אבא שלו היה קודש קודשים. הרב הסטייבלר הקדוש, הרב יעקב קניאבסקי, היה מלמד אותו בני. 10 מוצרים קנינו, לא אחד. אם חזרנו עם 2 הביתה, עם כמה חזרנו, היה אומר לו 2 בתור ילד חיים, הרב חיים הקדוש. היה אומר לו 2, אמר לו טעות בני. עם 8 חזרנו. למה 8? אומר, מה שהשארנו לעצמנו, זה שלנו. זה שלנו, זה לא יישאר לנו. אבל מה שנתנו לאחרים, זה מה שנשאר לנו. 8 שנתנו זה שלנו. זה חשבון של יהודי. מה שנתתי נשאר שלי. מה שהשארתי לעצמי לא נשאר לי כלום. לכן, כל החיים של היהודי, יהודי זה חסד. יהודי זה לתת. וככה היה הרוג, הרוג מלכות הזה, שלום סופר כזה היה. יום אחד, הרב ישעיה, הקדוש היה לנו בעם ישראל, רב גדול, קדוש בקודשים. הוא היה מקובל גדול, הרב ישעיהו קסטין, הוא היה אחד הקדושים, והוא ישב למד. נכנס אליו אליו איזה מישהו, קצת חצוף. אמר לו, מה, במה כבודו עוסק? אמר לו, לומד ספר מסוים. אמר לו, מה? אמר לו, לומד מסילת ישרים. אמר לו, כבודו יודע, יש לנו מקום, ישיבת מקובלים. אמר לו, ברוכים תהיו, תלמדו. אמר לו, נאה דורש, נאה מקיים, זה העיקר לדעת תמיד. לא חוכמה לדעת קבלה ולא לקיים אותה. צריך לקיים את מה שלומדים. אמר לו אותו אחד, רבנו, מסילת ישרים זה פשט. אמר לו, זה בסדר, צדיק. אמר לו, יש לי שאלה לפני שאתה יוצא ואני לומד פשט. מה אתם לומדים בישיבת המקובלים? אמר לו, אנחנו לומדים ספר קבלה. מה זה או? אמר לו, שיעור קומה. אמר לו, שיעור קומה זה משהו עמוק. אמר לו, רבנו, עזר אתכם, בוא תצטרף. אמר לו, תן לי לחשוב. נכנס מישהו בך, אמר הרב, שלום הרב, סליחה שזה כבר פעם שלישית השבוע שאני מגיע אליך. הרב, אפשר? ייתן לי 100. הוא מסתכל מישהו, אמר לו, פעם שלישית נכנס, הרב, אולי זה נוכל. אמר לו, כמה צדיק, 100. אומר לו, 100 למה אתה צריך? אומר לו, הרב, יום ראשון הייתי, לקחתי 100 לתחילת השבוע להאכיל את הילדים. שבשלישי הייתי, ביקשתי 100 מכבודו, כי הילדים היו צריכים כל מיני קלמרים, תיקים, זה לבית הספר. ועכשיו, רבנו, זה לשבת. הוא הסתכל שם לישיבה של המקובלים, ישיבה מקומה. אמר לו, הרב, אולי זה הקיצה. אמר לו, אתה מבין שאנחנו בשיעור קומה, שאתה לא נמצא בה ולא תהיה בה אף פעם. אמר, למה? אמר לו, שיעור קומה זה לא ספר, שיעור קומה זה באיזה קומה אתה נמצא בחסד. שיעור קומה זה לא ללמוד שיעור קומה, שיעור קומה זה כמה אתה עושה, זה הקומה הכי גדולה, זה הכי גבוהה שיש ביהדות. אומרת התורה הקדושה, שכל החסד שיש בעולם עליו נבנה עולם, שנאמר עולם חסד, ייבנה. הרב שח אומר, זה אמרה שאני הולך איתה כל החיים שלי. אומר הרב שח, מי הוא יהודי? ככה היה אומר הרב שח. החזון איש אמר מי הוא יהודי, רבי נחמן כותב מי הוא יהודי. כל אחד היה אומר מי הוא יהודי בעיניו. כן, הגר"א הקדוש אומר מי הוא יהודי. כל אדם מביא איזו אמרה שלו בסוף חייו, מי הוא יהודי בעיניי. והרב שח היה אומר מי הוא יהודי. אומר, כשבא אליך יהודי, הוא מצלצל אליך, הוא פונה אליך, מחוסר או בוכה. בא אליך יהודי עם חוסר, עם בכי. קשה לי, אין לי. רע לי, הרב, תענה לי. אומר, בא אליו מחוסר או בוכה, ויוצא ממנו שלם ומחוייך. זהו יהודי. אתה רוצה לצאת מפה יהודי? תדע, כשמישהו פונה אליך עצוב, חסר, בוכה, שאחרי שהוא פונה אליך, אחרי שהוא היה אצלך, קיבלת אותו, הוא יוצא שלם ומחוייך. הוא יוצא עם חיוך, שלא חסר לו כלום. זה יהודי. אותו רב שח בהלוויה של אשתו, עמד ואמר, מי עכשיו ידאג לעני? מי יעשה להם אוכל? הוא לא דאג לעצמו שלא תהיה לו אישה שתאכיל אותו. הוא דאג לעניים שבאים אלינו, מי יאכיל אותם? אומר רבי משה לוי מסאסוב,
אומר, אני עם רבי משה לייב, כמה שאתם רואים בי גדול, לא ידעתי מה זה להיות יהודי גדול. לא ידעתי מה זו אהבת ישראל עד שראיתי שני שיקורים הולכים בדרך. אומר, בחיים שלי לא הבנתי מה זה אהבת השם. מה זה אהבת היהודי? מה זה אהבת ישראל עד שראיתי שני יהודים הולכים בדרך? אמרו לו הרב, מה, שני שיקורים מהם למדת יהודות? הוא אומר, כל החיים ידעתי יהדות, למדתי יהדות. אבל ראיתי יום אחד שני שיקורים שלימדו אותי מה זה להיות יהודי. אומר, מה למדת? אומר, ראיתי שיקור אחד אומר לשני, איזה ראש אני. הוא אומר לו, גם אני איזה ראש תפסתי. אומר לו, תגיד לי, טוב לך? אמר לו, טוב לי. אמר לו השני, ואתה טוב לך? וואו, אמר לו, גן עדן, טוב לי. אמר לו, כמה טוב לך? אמר לו, אם היה פה עוד בקבוק, אמא לי ואבא לי, טוב לי. אמר לו, ואמא שלך? אמר לו, ואמא שלי? אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו. אמר לו, כן, אחי. אמר לו, אתה אוהב אותי? אמר לו, מה זה זה? בטח שאני אוהב אותך. אומר לו, כמה אתה אוהב אותי? אמר לו, אני מטורף עליך. אומר לו, אתה הכי אוהב אותי? לא מסתלה? אומר לו, לא מסתלה? אני הכי אוהב אותך. רק אותך. אומר, זה שואל לך, אני יכול לשאול אותך עוד שאלה? אמר לו, כן. אמר לו, אם אתה אוהב אותי, איך זה שאתה לא יודע מה חסר לי? אמר לו, אני הבנתי מה זה יהודי. אומר לו, אומר, אני התחלתי לבכות את הרמיסה שם. אומר, אני הבנתי מה זו אהבת ישראל. אהבת ישראל זה לא אתה אוהב אותי, אני אוהב אותך. זה אם אתה יודע מה חסר לי. אם אתה יודע מה חסר לי, סימן שאתה אוהב אותי. היום לצערי יש נשים, אני מחפש את האהבה, אני רוצה אהבה, אני רוצה אהבה, אני רוצה שיאהבו אותי. אל תחפשי אהבה, תחפשי מי דואג לך שחסר לך, סימן שהוא אוהב אותך. אל תחי בסרט טורקי או בסדרה ספרדית. הם יהרסו לך את החיים. ולצערי אני מכיר כאלה מקרוב, שחיפשו את מה שהיה להם בלי שיגידו להם את זה, אבל היה להם. לכן, אתם יודעים, קהל קדוש, דרך אגב, אם קצת חייכנו פה בשבעה, דרך אגב, זה אמרה, זה לא אמרה, זה מדרש. אומרים חז"ל שבשבעה, ימי שבעה זה ימים שבהם בוכים. אנחנו מהתורה יום אחד, מדי רבנן, אנחנו שבעה ימים. למה? ימי הספד ובכי. אנחנו יודעים ששלושה ימים לבכי מותר לבכות, ואחרי זה יש לנו עוד שלושה ימים שבהם צריך להתחיל לשים את הראש, לחשוב איך מטיבים הנפטר. אבל שתדעו לכם משהו שתדעו כל החיים. אם האבלים, אם המנחמים עושים צחוקים ודחקות, זה לא המקום. ככה כתוב, במקום של בכי לא יצחק, ובמקום של צחוק לא יביא בכי. במקום של שמחה לא יכניס עצב, ובמקום של עצב לא יכניס שמחה. אל תבוא לחתונה, אל תתחיל לספר כמה, תתענה. יש פה אנשים שהם מאושרים, תתענג בשבילהם. ואם אתה בא לסוכת אבלים, זה לא זמן לבדיחות. אבל, אומר המדרש, אם דברי תורה יצאו, רק הם יוצאים. בבית האבלים, הרי בבית האבלים, מה עושים? יושבים, מתאבלים, באים מנחמים, ודברי תורה שומעים, כי רק הם מרימים ומעלים את נשמת הנפטרים. זה ידוע לכולנו. אומר המדרש, אומרים חז"ל, אם בבית האבלים, בדברי תורה, נכנס השמחה, הנה, כמו שעכשיו נתנו דרשה על חסד, אבל ראיתי פה חיוכים על השני שיקורים. אם ראינו אנשים מחייכים בבית האבלים, סימן שהנפטר שעליו אבלים היה שמח ומשמח בחיים. בית אבלים שאתם רואים שיש בו שמחה, סימן שהנפטר היה אדם משמח. לכן זכה שאפילו במקום של בכי יש שמחה. לא תראו את זה בהרבה בתי אבלים. אבל בתי אבלים של אדם שהיה משמח אחרים ומעלה חיוך, אפילו שיושבים עליו שבעה יחייכו ויזכרו כמה טוב וכזה היה.
ואני פה ככה, ככה רוצה לפנות לקהל הקדוש, אחרי שאנחנו רגע לפני המקטע שדיברנו על הנפטר ועל המעלה שלו. אני רוצה להגיד לכם משפט שאני אומר את זה בכל מקום שבו אני נמצא, שאני מדבר על חסד ולב. יש שאלה יפה ששואל הרבי מלובביץ' גדי אהוב שלי. הוא אומר, דבר יפה, הוא אומר, כל האיברים החשובים של האדם נמצאים במרכז גופו, והם כיחידים. בסדר? איברים חשובים נמצאים במרכז, ויש אותם אחד. הוא אומר, ויש איברים חשובים לא פחות, שהם בזוגות ימין ושמאל. ויש איברים חשובים בימין, אבל יש את האיבר הכי חשוב, אין חשוב ממנו, עליו בגמרא כתוב, ממנו תוצאות חיים, שאם הוא מת, הגוף מת, אם מוח מת, אדם חי. אבל אם הלב מת, אתה מת. אז זה הלב. אומר הרבי מלובביץ' שואל, איך האיבר הכי חשוב בגוף נמצא דווקא בצד שמאל? הרי מה כתוב על שמאל? כולנו יודעים איזה שמאל. תרתי משמע. שמאל דוחה, ימין מקרבת. אם אשכחך ירושלים, תשכח שמאלני? לא. תשכח ימיני. איש ימיני. ימין השם עושה חיל. זאת אומרת, ברוך השם, אנחנו בצד הנכון. אבל למה הלב נמצא בצד הלא נכון? זה שואל הרבי מלובביץ'. למה הלב נמצא בצד שמאל? הרי אין להם לב. אז למה הוא בצד שמאל? אומר הרבי מלובביץ', כי הלב הזה הוא לא בשבילך. הלב הזה הוא בשביל מי שעומד מולך. וזה שעומד מולך, זה צד ימין שלו. זה אומר הרבי מלובביץ'. כזה היה הנפטר, כזה היה הנרצח. היה לו לב. ומי שיש לו לב כזה גדול, יש לו לב כזה ענק, יש לו לב כזה עוצמתי, אז ודאי שהוא לא ילך מאיזה דום לב באיזה משחק כדורגל. ודאי שהוא לא ילך מאיזה דום לב באמצע טיול בערי נאפה, או איך שלא נקרא שם ההר הזה. ודאי שהוא ילך בתור הרוג מלכות, כי יש לו לב כמו שהיה ללב של העם היהודי של הגדולים. ועל זה אני רוצה להמשיך את החלק האחרון בשיעור שלנו. איך אנחנו פה היום, רגע אחרי שאיבדנו לב כזה גדול, איש כזה גדול, איש כזה ענק, איש כזה מיוחד, איש כזה אהוב בעל חסד ואמת ואיש צדק ואיש אהוב על כולם, איך אנחנו ממשיכים מכאן? אומר קו הישר, וכותב על זה רבי נחמן מברסלב, שכל יהודי ויהודי, איך יכול להגיע לדרגה גדולה בעולם? על ידי שמקשר את עצמו לקודשה בריחו. ועל ידי שמקשר את עצמו אפילו בחוסר, אפילו בשמד, אפילו ברע, אפילו בזהה, אפילו בהרגל, מגיע לדרגה גבוהה ביותר. אתן לכם דוגמה, בסדר? איך אני מתקשר לקדוש ברוך הוא? איך שלום בעצמו, שלא איתנו פה, איך הוא קישר את עצמו לקדוש ברוך הוא? איך הוא הפך להיות איש האלוקים בענווה, בחסד, בהרוג מלכות? הוא עשה מעשים שהשם אהב אותם. ככה מתקשרים להשם. איך אני מקשר את עצמי להשם? בא לבית כנסת ורב עם אנשים? עדיף אל תבוא. איך אני מקשר את עצמי להשם? איך? על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים. על ידי שאני מקשט את הגוף שלי. על ידי הגוף שלי, המעשים שלי, אני כמו הבריאה, אני כמו הקדוש ברוך הוא, אני מקשט ומענק את עצמי, כמו שהבאנו בתחילת השיעור. הקדוש ברוך הוא בורא שמיים וארץ, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומר שלמה המלך, השם בחוכמה יסד הארץ, כונן שמיים בתבונה. השם ברא לנו את האדמה, חומרים מלאים לעבוד אותו, ליהנות, להתענג, להתקשט, לאכול, לשתות, טעמים, צבעים, הכל בחיים. מה איתנו? איך אנחנו מתקשרים לקדוש ברוך הוא ועושים קישוטים מהגוף שלנו? אומר קו הישר, בזה שמתקשר לקדוש ברוך הוא, שעושה מעשים, אפילו שמזיע וסובל, אפילו שמתחסניה לו חוסר, הוא מתקשר. רוצים לתת לכם דוגמה? מי פה מוכן להיות? שפע ניסיון לשיעור הזה רגע. אני אתן עליו דוגמאות. מי מוכן להיות? מי זה שם? אתה צעיר כפרה עליך, השם ישמור אותך. אני צריך מישהו שקצת עבר חיים, 40 פלוס, למרות שאתם נראים בני 17. מי מוכן
אתה עם הקסקט, אפשר לקחת אותך, אתה יש לך חיוך מתוק אתה. אפשר? יש לי שאלה, אבל תענה לי בכנות. למרות שאתה נראה לי כזה רבנו בחיה קטן, הכל באמונה אצלך, אבל תענה לי בכנות. יצאת מהבית עם אלפייה, שאתה בח שמו חמש כחולים יפים. הגעת לאיזה מקום לקנות קנייה, ובסוף ראית שהמקום הזה מאוד יקר, אתה החלטת לא לקנות, אבל ברגע לקנות את הכסף, ספרת, אמרת רגע נבדוק מקום אחר, נכנסת את הכסף, חזרת הביתה. כמה צלו אותך בכיס? אלפי. אתה מוצא את הכסף שם על השולחן, סופר אותו רגע לפני שהכל בסדר, 1, 2, 3, 4, אין 5. חסר 200. מתבאס או לא? מה ראית לך את הרבינו באחי הקטן יותר? אדם רגיל היה מתבאס, לא בזבז, לא קנה, מה סימן שנאבד? אנשים שמאבדים מתבאסים. בסדר, בוא נגיד עכשיו, יש כאלה אומרים את השם, בסדר? אבל הלך 200, הרוב האנשים מתבאסים. אתה יודע מה, אני אתן לך דוגמה אחרת על מישהו אחר, יצא מהבית עם 2,000, חזר עם 1,200, סבבה, איבד 800. הוא יותר, קצת יותר מתבאס, נכון? מתבאס. עכשיו בוא נתן לך דוגמה כזו, שהוא איבד, הוא התבאס, הלך חיפש, באותו מקום שהוא הוציא, לא מצא. חזר הביתה כל הדרך, לא מצא. אין סימנים. בא במציע, סימנים, אבדות. אין סימנים ואין אבדות. הלך הכסף. הלך ה-800, 600, לא משנה כמה, איבד, מבואס. שמע עוד סיטואציה. אתה, אותו אחד ש... לא, אתה מבואס, אותו אחד יוצא מהבית. הולך לאיזה מקום, בא לי מסכן, אומר לו, אתה יכול לעזור לי? מה קרה? אין לי כסף לאכול, תבוא לביתה, תראה את המקרר, תעולה לביתה, פתח מקרר, מקרר ריק. יש לך 5 ילדים. מוציא 800 שקל מהכיס. חוזר הביתה, סופר את הכסף, 1,200. כמה היה לך? 2,000. ההוא היה לו 2,000, יצא החוצה, חזר, איבד 800. ההוא אם היה 2,000, יצא החוצה, עשה חסד, חזר עם 1,200, כביכול איבד 800. מי מבואס, מי מאושר? תראה, אותה תוצאה, לשניהם נשאר 1,200. אבל זה איבד, זה עשה חסד. מי מבואס, מי שמח? זה שאיבד, מבואס. זה שעשה חסד, מבסוט. איך אתה... זה הרי, סליחה על ההתבטאות, אבל זה טיפשות. פה איבדת 800, פה עשית חסד 800. בשני המקרים אתה חסר 800. אז מה אתה מבסוט? כי עשית חסד. מה זה חסד? קישרת את עצמך לקדוש ברוך הוא. שתם קשר את עצמך לקדוש ברוך הוא, אתה שמח. תכם עוד דוגמה יפה. הייתה לי כזו במציאות. בחורה אחת עברה, מה זה דיכאון? פרידה מאוד קשה. חברה טובה, מה זה טובה? מלאכית, מלאך המוות. אמרה לה בואי, בואי השתבח שמו לעד, נשתחרר. אני אשחרר אותך, משהו משהו. את תשתחררי בכל מובן המילים, ואת קבלי שחרור. טוב, לאן הולכים? יש פה בר בפתח תקווה, יש פה מועדון לדתיים. כל הקליפות באותו מקום. כן, כל הסטרה אחרי מקום אחד. זה פאב לדתיים. אתה נכנס דתי, יוצא... דתי יותר. אמר לו, בואי, נלך, נשתחרר, נשחרר. אמוציות, אמוציות, כל מיני שמות של מפעליהם, שתבר שמות. הלכו, השתתה, השתקרה, סטלה, חרבות, השתתחה, עוד שנייה התפללה כמו במסגד. הרימו אותה, הלכה, נהנתה, השתחררה. נהנתה, הזיעה, רקדה, קפצה, שתבר שמות. בבוקר היא קמה, היא לא זוכרת עם מי הייתה, מה עשתה, אבל היא קמה בבוקר. ואז היא התחילה להזכיר, ואז היא, וואי, כאבי ראש, הקרות, יום, מה עשיתי, איך לא מתאים לי, מתחילה לבכות. זה קורה ל-99% מהאנשים שעושות את המעשה הזה, שהם השתחררו בצורה הזאת. תחשבו, אותה גברת שנהנתה, השתקרה, התמסתלה, נהנתה, רקדה, אותה אחת הייתה מתקשרת לחברה אחרת, באמת מלאכית, שהייתה אומרת לה, מה הבעיה? רוצה להשתחרר? יש לי חברה במדרשייה, מתחתנת מחר, אין לה מי שיארגן לה את הבית. ויש שם גם דברים שחסרים, בוא נצנח אותה, שתבוא מהחופה עם בעלה, אז כל הבית יהיה מוכן ומקושק לה. דבר, אני פחות שום קטע אוספת אותך, אני אשחרר אותך. בא אוספת אותה, היא גם במעשר בדיכאון, מתחילה להעלות, לרדת, להעלות, לרדת, לקנות, לבזבז. מסדרת לבלונים, זה, 4 שעות מזיעה את החיים, חוזרת הביתה, לא עם פריצת דיסק, פריצת USB. אין לה גב, חוליות L6 ו-L5, בבית חולים יישארו לה. מה זה גמורה? בבוקר היא קמה, מקבלת תודה, חיים שלי כפרה עלייך, מה זה תודה? אני ובעלי באנו הביתה, ומה זה הבית, מה זה יפה בבלונים, וכפרה עלייך, ותודה שהשם יחזיר לך פי 1,000 מעלה חיוך. מה ההיגיון?
זאתי נהנתה, השתקרה, רקדה בבוקר בוכה. זאתי הלכה, הזיעה, עלתה, ירדה, השקיעה, בבוקר מחייכת. למה? קישרת את עצמך לקדוש ברוך הוא. כל דבר שאדם מקשר את עצמו לקדוש ברוך הוא, על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים, לא משנה כמה הוא עצוב. תראו, רגע אחרי הוא נהיה שמח. למה? כי אין שמחה בלי התקשרות, וכל התקשרות מביאה שמחה לאדם. לכן, אנחנו שיושבים פה, קהל יקר, אנחנו עדיין יכולים לקשר את עצמנו לקדוש ברוך הוא, על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים. ולסיום השיעור, איך מקשרים את מי שאנחנו איבדנו, שנפטר וכבר לא חלק מחיינו, שנקבר ונמצא באדמתו, במקום השייך לו, ואנחנו מעליו עדיין כאן הולכים ברגלנו. אומר הקו הישר, מי שיכול לקשר את עצמו לקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע אשריו, אבל אלה שכבר לא כאן, אהובנו ואהובנו, הורינו, סבא סבתא, חברנו, מכרנו, גדי זיו היקר, קיים את זה היום, על טובה אחת שהוא לא ישכח לו, ארגן שיעור תורה. ואמר לי הרב, בוא נארגן שיעור לו נשמתו. אני לא יודע אם הוא צריך את זה, אבל בוא נגביר את המעלה הטובה שהייתה לו. ולסיים אומר קו הישר, אחרי שאדם למד בשיעור הזה על מעלה טובה וקישר עצמו, איך יקשר את המתים, שאין יכולים לקשר את עצמם, שעליהם נאמרו במתים, חופשי. שחופשיים מתורה מצוות ומעשים טובים, ורוצים לעלות נשמתם ואינם יכולים, רוצים לקנות מצוות ואינם יכולים, איך יעשו זאת הם? על ידי החיים שיקשרו אותם לאלוקים במתים. אנחנו כאן. אם יש לכם אבא שכבר לא כאן, סבא, אם יש לכם אהוב שעשה איתכם טובה, ההכרת הטוב הכי טובה להחזיר למתים זה לקשר אותו לאלוקים. איך? קחו מעלה טובה שלו, תארגנו שיעור. שמישהו, דרשן יבוא וידבר על המעלה הזאת, ואנשים בקהל יתחזקו במעלה הזאת. ובעצם, המעלה הטובה הזאת תגדיל את הנשמה של הנפטר, במעלה שהוא היה טוב בה, עוד. ואם חס ושלום, יש מישהו שהוא לא איתכם פה ואהבתם ואהב אתכם, ועשה טובה איתכם, אי אפשר לעשות טובה איתו, בשום פועל או פעולה. רק על ידי תורה מצוות ומעשים טובים. אז אם הוא היה חסר במשהו, תארגנו שיעור תורה. תקנו מה שהוא היה חסר למי שהוא יחזיר. לדוגמה, אם אדם לא הניח תפילין בחייו, אז לכו תקנו תפילין לילד שאין לו, ותגידו שהתפילין האלה לא נשמע את הסבא שלי שלא הניח. עכשיו, בשמיים, מה שהיה חסר לו, השלמת לו, הוא מתחיל להניח כל יום. ארגנת שיעור תורה על נושא התפילין למי שלא הניח. בקהל, חמישה קיבלו על עצמם להניח שלא הניחו עד היום. הסבא שלך, החבר שלך שלא הניח. מהיום, בשמיים, ליד השם, יש לו חמש תפילין כל יום. הם לא יכולים להתקשר להשם כמונו. הם לא יכולים לשמוח ולשמח את עצמם כמונו. אז איך אנחנו עושים טובה לנפטרים? מקשרים אותם להשם על ידי שאנחנו עוסקים בתורה, גמילות חסדים, זיכוי הרבים, מצוות ומעשים טובים. לשם כך היום הגעתי. כדי שנדבר על ארבע הנושאים האלה אחד אחרי השני. כדי שנבין מי זוכה להיות הרוג מלכות. מי זוכה לא להיות כאן בדרך ששלום סופר כבר לא כאן. ומי זוכה אולי, אולי מבינינו, יום אחד אחרי שנלך מכאן, שיזכרו אותנו כמו שזוכרים אותו, בעל חסד, איש ענב, בעל משפחה, אבא מסור, בעל אוהב, חבר נאמן, איש יקר שעושה טוב וחסד עם כל אדם ואדם. הלוואי על כולנו פה, שנלמד מהשיעור הזה, על המעלה של האדם הזה שכבר לא איתנו. הלוואי שאחרי השיעור הזה נחסום את פינו מלשאול שאלות ולא נקבל דברים לא מובן אלא כמובן, כהבנה, בלי לערער על טובתו של הקדוש ברוך הוא. ונמשיך כולנו כעם ישראל להיות עם אחד, לב אחד, איש אחד, אחד למען כולם וכולם בשביל אחד. לשמור על הפה שלנו, לא לדבר לשון הרע אחד על השני, לא להכפיש אחד את השני, לרחם אחד על השני. לא לשנוא סתם ולא לשנוא בכלל, לרחם, לאהוב, לדבר טוב, לראות טוב. מי האיש שחפץ חיים? אוהב ימים, לראות טוב. מי שרוצה חיים וחפץ חיים, או חפץ לחיות חיים, או לעבור את החיים האלה בשלום, אוהב ימים, מי שרוצה להיות כזה, שיתחיל לראות טוב. שיתחיל לראות אנשים שרע להם והוא עושה להם טוב. כי אנחנו בימים של חבלי משיח, חבלי לידה
כחבלי משיח. ולצערי, פתח תקווה, וכל התושבים היקרים שנמצאים כאן במאות והמונים, לצערי בדור הזה יש שני סוגי זורקי חבל. לצערי לא רק אחד. היינו בדור של זורקים חבלים להציל, אבל בדור הזה יש גם אנשים שזורקים חבל לתלייה, שלא נהיה מהם. כי כשאתה מדבר לשון הרע על מישהו, אתה בסוף גורם לו לתלות את עצמו. אתה בעצם זרקת לו חבל לתלות. כשאתה מוכר סמים או איזה חומר אסור למישהו, אתה גורם לו לא להציל אותו ולהטיב אותו, אתה גורם לו לתלות את עצמו. נכון, זרקת חבל. כביכול, שחררת, פינקת, הענקת אותו, אבל אתה בסוף תלית אותו. עזרת לו באיזה סכום, מקצת אותו, שיקרת אותו, תחמנת אותו. כביכול באת בתור, חבר לעזור לו להטיב איתו. אבל זרקת לו חבל תהיה שבסוף הוא יתלה את עצמו איתו. שלא נהיה מאלה. שנהיה מאלה שזורקים חבל. לכן נאמר חבלי לידה כחבלי משיח. פעמיים חבל. כי יהיו כאלה שיעברו תלייה עם החבל. ויש כאלה שעם החבל הזה יצילו את עצמם. תצילו אנשים. תראו את הנפטר. הוא לא אמר לגדי בו כך, נעשה עליו קומבינה. נגרום לו למות איזשהו פנה אליי. או נמחור לו איזה מנוע מקולקל שהוא ידלה את עצמו שהוא קנה ממני. כך קברה, כך מוטה, כך באהבה. נתן לו חבל הצלה. שנהיה כאלה, זורקים חבלים להציל יהודים. ולא נהיה אלה שזורקים חבלים להציל את עצמנו ולתלות אחרים. הלוואי שמהשיעור הזה השכלנו והבנו, למרות שכולנו פה מכירים השלום שכבר לא איתנו. הלוואי שאחרי השיעור הזה נמשיך את דרכו וימשיכו ילדיו את דרכו, שאני בטוח שלא ילכו רחוק ממנו. כי רוב התפוחים לא נופלים רחוק מהעץ שלהם. אני בטוח שגם התפוחים המתוקים שיש כאן. גדי זיו, אהוב ליבי, אני יודע שאתה שונא אותי ברגעים האלה שאני מזכיר אותך ומודה לך. אני יודע שאתה בא לך עכשיו לקחת את המיקרופון להגיד לי סיים את השיעור לך. אבל לא גדי. אני אנצח אותך היום בקטע הזה. ואני אגיד לך, לא כדי להראות על הגאווה שלך, שכולך ענווה ומתיקות. אני רוצה להגיד לך תודה בשם כולנו, שזיכית אותי מוצאי שבת קודש, להגיע לפתח תקווה, ולדרוש דרשה מתוקה על איש מתוק. דרשה עם חסד, שאנשים ישבו פה ובחרו פה, ואפילו אני שלא רואה בלי משקפיים טוב, ראיתי פה דמעות של אנשים שיושבים מולי. גם אותך, שנראה חזק, בכית. וגם אותך, שנראית חזקה, בכית. לא בגללי, בגלל איש כמו גדי זיו, שלא שוכח טובה של אנשים עם הכרת הטוב, וביקש שיעור על הנפטר שכולנו זכינו לשמוע. אפילו אני שהכנתי אותו, זכיתי להתחזק ולקבל לעצמי יותר לעשות חסד. קהל קדוש, פתח תקווה, מושב יקר שהגיעו מקדומים, משפחה ולמשפחת סופר, הצופים בבית, גדי זיו, תודה לאנשים כמוך. שמשקיעים את כוחם, את נפשם, נשמתם, את זמנם, את ממונם, למען שבעם ישראל נמשיך להגדיל תורה ולהדיר. תבורך, יבורכו ידיך, יבורכו כל הקהל הקדוש בכל הברכות שבתורה. אני מודה לכם ששמעתם אותי. אם אמרתי איזה משהו על הקטע של השמאל, ימין, משהו אולי שמישהו נפגע פה, באמת קהל קדוש, אני מקווה שנפגעתם בול. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות צל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.